בבקשה ויום טוב. חברת הכנסת שלי יחימוביץ', יושבת ראש הוועדה לביקורת המדינה, המחנה הציוני, שלום. שלום, בוקר טוב. אומר חבר הכנסת דודי אמסלם, אני באתי לטקס ממלכתי, ואתם עשיתם הכל חוץ מממלכתיות. אני חושבת שהנאומים שלנו היו מאוד ממלכתיים, מאוד מכילים, מאוד מנומסים. אבל אני מאוד שמחתי לשמוע שחבר הכנסת דודי אמסלם הרגיש אי נוחות. אני חושבת שזה מראה על כך שבכל זאת משהו מרגיש לו לא טוב ולא נוח, הרי הוא לא בן אדם שנרתע ממילים קשות. אז אותה תחושת אי נוחות ואי נעימות והאמירה שאם הוא היה יודע הוא לא היה מגיע, אני חושבת שהיא מראה שבכל זאת יש לו מצפון ויש לו בכל זאת איזושהי חשיבה של איפכא מסתברא על הדברים שהוא והמחנה שלו אומרים. ואני גם חייבת להעיר משהו לעניין ההשוואה בין גנדי לבין רבין, וזה עוד מעבר לעובדה של גנדי היו קשרים עם עבריינים והוא ביצע עבירות מין קשות בנשים. מעבר לזה יש כאן אי הבנה מאוד בסיסית, גנדי נרצח בידי מחבל, בידי אויב. לא, אבל זה לא מסביר למה, זה לא מסביר למה להחרים את האירוע לזכרו. אני רוצה להמחיש את ההבדל בין שני האירועים, ההבדל התהומי בין מי שנרצח בידי אויב או נפל בשדה הקרב, או מי שנפגע מגלי הפיגועים האיומים והרצחניים מידי אויבינו, לבין רצח פוליטי של ראש ממשלה מכהן בידי יהודי ישראלי בגלל עמדותיו הפוליטיות. אז בואי, חבר'ה זכרמוביץ', בואי נחזור אז... על הפה של מפלגתו, על סמך המדיניות הזאת הוא נבחר. בואי נחזור לאירועים האלה לזכר רבין. בול תודעתי וערכי. חבר'ה זכרמוביץ'. עוד אני נזיף בסוגריים שלא ראיתי נהירה גדולה ליום האזכור של רבין אתמול בספסלי האופוזיציה. היה מאוד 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 קליף. הקואליציה. אבל האם חברת הכנסת יחימוביץ, כשאת משתמשת בטרמינולוגיה קשה מאוד, כמו שהשתמשת אתמול, וחריפה נגד הימין, את לא בעצם רק מרחיבה את התהום ואת הפער בין הימין והשמאל, ועל זה בדיוק דיברת אתמול, על ההסתה בין, ועל הפילוג בין שני הצדדים בחברה הישראלית, ואת מפנה את האצבע המאשימה שלך כלפי ההנהגה, ואת אומרת את זה בעצמך, כמנהיגה חברת כנסת מטעם המחנה הציוני. כן, אני מפנה אצבע מאשימה כלפי ההנהגה. ואני רק רוצה לומר בסוגריים שאני לא התכוונתי לשאת את הנאום הזה. כתבתי נאום אחר, הוא כבר היה מוכן בשבת, אבל באותו בוקר שמעתי שרת המשפטים איילת שקד אצל התחנה המתחרה שלכם, אצל רזי ברקאי, והוא שאל אותה אם יש לקחים שנלמדו מההסתה של חלקים בימין, הוא הדגיש, נגד יצחק רבין, ואז היא אמרה את המשפט הבלתי אפשרי, שההסתה היא משמאל ומימין, והשיח האלים בא מכאן ומכאן, ובואו לא נתחיל לריב איזה מחנה יותר מסית וברוטלי. והיה לי מאוד חשוב לשאול מתי אחז מישהו בשמאל נשק ורצח, מי השליך רימון כמו יונה אברושמי ורצח את אמיל קריפה. אבל אין כאן איזה דיסוננס, אין כאן סתירה, חבר הכנסת יחימוביץ, שאת מנסה לדבר, אבל כשאת מדברת על השסע הזה כגורם לפילוג וגורם אולי בסופו של דבר לרצח, את לא עושה בדיוק את אותו דבר כשאת מפנה אצבע מאשימה כלפי מחנה הימין? את אומרת, השמאל טוב יותר מהימין? לא, אני לא הפניתי אצבע מאשימה כלפי מחנה הימין. אני הפניתי אצבע מאשימה כלפי הממשלה הזאת. לא, אבל את אומרת שמחנה הימין מוצאים מקרבו אנשים אלימים ואף רוצחים, בעוד שבשמאל זה לא קורה. אתה רוצה שאני אתכחש לעובדות ולמציאות? שאני אמציא מתנגשים משמאל שירו בראש ממשלה? לא, רק תוהה דודי אמסלם, האם טקס ממלכתי זה המקום לעשות את זה? אני חושבת בהחלט, אם באותו בוקר, בדברים לזכר יצחק רבין, אומרת שרת המשפטים של הממשלה הזאת, שהיא כל מאוד מאפיין ומייצג את הממשלה, שגוזרת גזרה שווה בין האלימות בימין ובאלימות בשמאל, מחובתי לתקן אותה ולומר שהיא לא טועה, היא פשוט אינה אומרת אמת. יש לפעמים גם צריך לומר עובדות, אתם יודעים, לא הכל נרטיבים, לפעמים יש אמת ושקר. ועכשיו אני כן רוצה, ואני הדגשתי, שהעם, על כל קצוותיו, הוא הרבה יותר סובלני, הוא הרבה יותר מקבל, הוא הרבה יותר שוחר פיוס מהממשלה האלימה הזאת. אני אתן לכם דוגמה. מי בציבור הישראלי לא הצליח לישון בלילה והציק לו מדי בוקר בבוקרו, העובדה שאין חוק לאום. ספרו לי על אחד כזה. אני יודעת ממה אנשים מוטרדים. אנשים כן מוטרדים מענייני ביטחון, אנשים כן מוטרדים מבעיות בריאות, מבעיות פרנסה. והנה באה הממשלה וממציאה
חוק מפלג ומשסע. ממציאה אותו כדי להסיט את הציבור. היוצרות התהפכו, זה לא איזה המון מוסד שהממשלה ככה נגררת אחריו באף. לא, זו הממשלה שמסיתה. או חוק הנאמנות בתרבות, אתם מכירים מישהו ששנתו נודדת בלילה כי הוא חייב חוק נאמנות בתרבות? זאת גם ממשלה שמרחיבה את מעגלי היעדים להסתה. זה לא רק אופוזיציה, זה לא רק התקשורת, זה רמטכ"ל, זה מפכ"ל, זה נשיא, זה נשיאת בית המשפט העליון. כולם יעד להסתה. וכן, הפניתי אצבע מאשימה, ואני חושבת שאין יום מתאים מזה. אין יום מתאים מזה כדי לומר את הדברים האלה בכל מאוד מאוד צלול, ולהזהיר מפניהם. כי חשבנו שהלקח שנלמד מרצח ראש ממשלה בידי יהודי ישראלי הוא לקח לדורי דורות, והלקח הזה לא נלמד. טוב, בואי נעבור רגע לנושא אחר, חברת הכנסת יחימוביץ', ברשותך, הממונה על שוק ההון, משה ברקת, הוא לא רוצה נהגת. והשאלה היא אלייך, האם לא זכותו של בוס, מנהל, גבר, להגיד שהוא רוצה, משרת, כשמדובר על משרת אמון, להגיד, אני רוצה, לא רוצה להיכנס בכלל לסיטואציה הוא הזאת. הוא פיתר את הנהגת מחשש לנדמה לי שהביטוי היה איזו הסתבכות. הוא לא רוצה אולי להיכנס איתה למצבים, סיטואציות אינטימיות ביום, בלילה, להיות באותו מרחב ביחד עם אישה. הוא אומר, אני לא רוצה להגיע לנקודות האלה. טוב, קודם כל זאת עבירה על החוק, על חוק שוויון הזדמנויות בעבודה. אי אפשר שלא לקבל אדם לעבודה או לפטר אותו בשל מינו. זאת עובדה. ומעבר לזה שהוא עובר על החוק, אני גם קצת חושבת למה הוא חושש מעצמו. מה קרה בעברו שגורם לו לפחד להיות עם אישה באותו מרחב? אולי לא בעברו, אבל דברים קורים. אנשים מתאהבים. היו אירועים לאו דווקא בעברו, בעברם של הרבה אנשים שנקלעו לסיטואציות, שהם היו, הם היו אנשים מנישואים, והתאהבו בנהגת, או במישהו שעובד איתה, והוא אומר, אני לא רוצה להעמיד את עצמי בניסיון הזה, ומדובר במשרת אמון, ולכן אני מעדיף מראש לא לעמוד בפני אותם ניסיונות. תגיד, אתה שואל את זה ברצינות, או כשאלת איפך מסתברה פרקליטו של השטן? באמת אתה שואל את זה? שואל את זה בשיא הרצינות. בשיא הרצינות, אז למה? בחיי. אז גברים בכלל עובדים יחד בעולם העבודה. לא. בואו נפריד ביניהם. בואו נעשה עולם לנשים ועולם לגברים. עכשיו, אני רוצה להתייחס. אולי הוא אומר, אני חלש אופי, אני לא אעמוד בזה, אני לא רוצה להתאהב עכשיו במישהי שהיא לא אשתי. אז הוא צריך ממש ממש לבדוק את עצמו ביסודיות רבה, ואולי להדיר את עצמו לאי, שבו יש גברים בלבד. ובו הוא לא יפגוש יותר בנשים. לא, יש הבדל, יש הבדל בין לא לפגוש נשים לבין לעבוד עם אישה ששניהם נמצאים כרגע באותו רכב שזה מתחם סגור. בסדר, אני רוצה להשיב לך על זה ברצינות. אתה יודע מה, אני אצטט ציוץ בטוויטר שאני לא רוצה, אני רוצה לומר דברים בשם אומרם ולא לקחת לעצמי את המשפט המכונן הזה. וזה היה ציוט שצויץ בעקבות כתבה בגלובס על מנהלים בכירים שמזהירים שקמפיין מיטו פוגע בקידום של נשים בעבודה. אז כתבה בחורה שאני לא מכירה בשם ברכה ברד, שמעו קטע, לא בא לי לבחור בין לספוג ולשתוק לאלימות מינית לבין קריירה, רוצה גם וגם, כזו אני, רדיקלית. וזה דבר שהוא בלתי נתפס. הרי גם היום, בגלל חוסר השוויון, הדרג הניהולי הקובע ברובו, למרבה הצער, עדיין, למרות כניסה של נשים לעולם העבודה, הוא גברים. אז אנחנו עכשיו אמורות לבחור. או שקמפיין מיטו ייעלם. לא, נשים לא יעמדו יותר על זכותן שלא להיות מוטרדות ולא להיות נאנסות ולא לחטוף הערות שוביניסטיות, או לחילופין לוותר על קריירה אבל, בבית אבל, ולשאר אבל במשך. אבל אני שאלתי אותך משהו אחר. זה הזה. לא שעכשיו היא תפתה אותו, זה לא עכשיו שהוא ישלח לידיים. הוא לא רוצה להתאהב במישהי שהיא לא אשתו, הוא לא רוצה להיכנס איתה לסיטואציות אינטימיות. למה זה לא זכותו? מדובר כאן גם במשרת אמון. אבל אתה שואל את זה כבר פעם שלישית, ואני עונה לך את התשובה שלי, אתה כנראה מחכה לאיזו תשובה אחרת. לא, חברת הכנסת יחימוביץ', את עכשיו אומר, את עושה פה את ההשוואה הזאת, מותחת את הקצוות בין... יש לי שני גברים פרלמנטריים גברים. בסדר. אני שוהה איתם, הם גברים צעירים ונחמדים, ואני אישה מבוגרת. אנחנו נוסעים באוטו שעות רבות מדי יום, לפעמים רק עם אחד מהם. אנחנו, היחסים הם מאוד מאוד קרובים, כיוון שעבודה בצוות פרלמנטרי מתפקד כל הזמן, היא עבודה מאוד מאוד צפופה. אתה מעלה על דעתך
שאני יודע שאני לא מוכנה לעבוד עם עוזרים פרלמנטריים, בגלל שאני לא סומכת על יצרי, מצופה מבין תרבות נורמלי, שידע שמי שמועסק אצלו, הוא לא, הוא מחוץ לתחום בשבילו, מאוד מאוד פשוט, זה א' ב', וא' ב', כדי שיהיה שוויון בחברה הזאת, וכשנשים בעולם העבודה סוף סוף התעוררו ואמרו, אנחנו לא נשלם את המחיר של פגיעה מינית ואיום מיני על חיינו, בתמורה לזה שאנחנו חלק מעולם העבודה. דיווחי התנועה, בחסות, יעדים טובים, הצטרפו. רגע, רגע, מה? אין סוף לתזה, עכשיו, ואני רוצה להגיד לך עוד משהו. בואי במשפט אחרון, כי אני רוצה כבר להגיע לפרסומות. אני אגיד משפט אחרון. אני חושבת שהצעד שהוא עשה היה אלים ובוטה במופגן. זה נועד להציר הצרה. כי הרי זכותו המלאה, אגב, נהג זה באמת משרת אמון, צריך לסמוך עליו. ואתה מדבר לידו הרבה דברים שהם אינטימיים, שהם שייכים לעולם העבודה. הוא היה יכול פשוט להחליף אותה במישהו אחר, שהוא בוטח בו. זה לגיטימי, לא הייתי פוצה פה. אגב, הוא היה יכול גם להגיד, זו משרת אמון, אני בוחר מישהו אחר, זה בכלל לא עניין מגדרי, לא הייתי פוצה פה כי לא הייתי יודעת מזה. בדיוק. אף אחד לא היה יודע בכלל מה הסיבה לזה שהוא לא רוצה אותה. נהג זו משרת אמון, ולכן זאת זכותו. אבל הוא בחר באופן בוטה ומופגן להציר הצרה אידיאולוגית מעוותת כדי לתקוע מקל באותו קמפיין חשוב שכל מטרתו היא שוויון בין בני אדם. חברת הכנסת שלי יחימוביץ', המחנה הציוני לא כל כך מבוגרת. כן, תודה רבה על השיחה הזו. תודה, שלום.